הייתי באיזה מקום, היה צריך להיות לימוד בענייני השעה. החדר לא היה כל כך נקי, אז ניקו את החדר. כשניקו, אני הרגשתי צורך לעמוד ליד מקום טבעי לי, פח אשפה. ולא יודע למה. אחרי איזה חצי דקה, אני רואה מישהו רץ לכיוון שלי. ורוצה לשים משהו בתוך הפח, ואני בתנועה טבעית עוצר אותו. אני מסתכל מה הוא רוצה לשים בפח. והחבילה נפתחת. הוא רצה לשים בפח את דגל מדינת ישראל. מצבנת אותו המדינה. אמרתי לו, אתה נבל. וואו, נבל. אמר לי, למה אתה מדבר כך? אמרתי לו, בואו ניקח ספר דברים, פרק למד ב'. נפתח. כתוב שם הביטוי, עם נבל ולא חכם. מה זה נבל? אומר רמב"ן, נבל פירושו כפוי טובה. כי בשפה השמית, אות ב' ואות פ' מתחלפות. אז זה כמו לומר, נפל. יש מינימום. מה המינימום? מכיר טובה. יש פחות מהמינימום, כפוי טובה. אתה כפוי טובה. אמרתי לו, בתהילים כתוב בפרק י"ד, אמר נבל בליבו אין אלוקים. לא אמר נבל בדעתו. לא אמר נבל במחשבתו, אמר נבל בליבו. אומר רב חיים ויטל, הפירוש שלו לתהילים, אמר נבל בליבו, זה כפוי טובה. מי שבליבו הוא כפוי טובה, הוא נקרא נבל.